god, oh my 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 god. Power doesn't exactly what I think about. I'm not sure. טוב, בוא נפרוץ עם מולטי, אני שם מולטי, נועם, אני שם מולטי, כנס. אני גם שם, אני גם שם מולטי. תראו את הערבים האלה, אם עלה לא ראית את הבת. איך ניבלתי. מה זה? עכשיו קוראים לך טייס. מה הבעיה עם מולטי? צריך לך להביא לי שאתה עושה. תעשה לה מולטי, תעשה לה מולטי. איך ניבלתי. תקשיבו, אני גם שם.